אני רוצה לשיר אל מלא רחמים לעילוי נשמת הנפטרים לאה בת מנחם ועמליה בלייבר ילידי דרוהוביץ' לאה סגי שנפטרה ב-2011 ועוד שבעה שנפטרו ב-2012 והם אריה לונק אטינגר בן יוסף יליד דרוהוביץ' ומינה ילידה טורקה שעל יד לבוב עליזה עוד בת רבקה וצבי שטג מבוריסלב יוסף היימברג בן פישל ורוחלה מבוריסלב עמנואל מנק ויינטראוב הכל שמות שמוכרות לי מהמשפחה שלי בן מאיר ומניה ילידי דרוהוביץ' ובוריסלב דוד שוהם בן צבי רובינשטיין ובלומה לבית אדלשטיין מסחודניצה בן דוד יקר שלי ינינה שיינדל שפר בת מרדכי מרקוס ואיתה לבית שלר מבוריסלב ועמנואל שפר בן משה והלה מדרוהוביץ' ותחילה אני אשיר אל מלא רחמים לקהילות. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את כל הנשמות של חללי השואה בקהילות דרוהוביץ' בוריסלב וסחודניצה שנהרגו ונשחטו שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים הנאצים ועוזריהם משאר העמים לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם בגן עדן תהא מנוחתם ויעמדו לגורלם לקץ הימים ונאמר אמן. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמות אריה לונק בן יוסף ומינה עליזה בת צבי ורבקה יוסף בן פישל ורוחלה, עמנואל מנק בן מאיר ומניה, לאה בת מנחם ועמליה, דוד בן צבי ובלומה, ינינה שיינדל בת מרדכי ואיתה, עמנואל בן משה והילה, שהלכו לעולמם בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתם בגן עדן תהא מנוחתם לכן בעל הרחמים
יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר